עזרה ממך, שאתה היית כמו אבא בשבילי. דווקא קיבלתי את המחמאות האלה מאוד קצורות, היה הרבה תגובות מאוד יותר טובות ממה שהייתי במסה, כי אנשים פתאום רואים את השריר, פתאום רואים את זה הכי טובים, רואים את התוצאות, רואים פתאום, אתה יודע, רואים גוף, רואים משהו. ושמע, אין על מה לדבר, זה עולם אחר לגמרי. דוקטור רוקרוב ישראל זה מספר אחד בארץ. אני חזרתי לפה אחרי כמה שנים שעזבתי את הספורט ועכשיו אני חזרתי לזה, והיום הראשון שחזרתי לספורט באתי אליך. רוב עזרה, אני ממליץ בכל חום. נכנסתי לאימונים אינטנסיביים, תוך חודשיים גדלתי כ-9 קילו. אני כרגע 79 קילו. זה גם המטרה שלי, שגם אמרתי שאני אגדל, זה מה שאני מתכוון לעשות, לגדול יותר נקי, יותר איכותי, זה הפעם בלי שומן, מה שנקרא, נקי. בלי שומן. ולא לקחת את עצמי בידיים, להיות רציני. 2006 זה הייתה התחרות הראשונה שלי, זכיתי במקום אחרון, 2007 במקום שני, ב-2008 זכיתי במקום ראשון, זה היה בזכותך, אתה הכנת אותי, 3 חודשים של אימונים אינטנסיביים, באמת נשמע, וזה היה, מאוד נהניתי מהאימונים. מכיר אותי והייתי מר ישראל, אני...